שלום ליוסי שניידר, בן דוד של שירי ביבס. שלום יוסי. היי, צהריים טובים. צהריים טובים. איך אתם? מה שלומכם? תשובה שאני עונה בזמן האחרון זה בסדר, בהתאם לנסיבות. כמו בתקופה, הימים עוברים, השבועות עוברים, זה כבר חודשים שעוברים, ואנחנו חסרי אונים, אין לנו שום מידע לגבי שירי והילדים. יש לנו איזשהו סרטון שקיבלנו מירדן, אבל מצד אחד הוא סרטון חיובי שמראה עוד חיים, מצד שני מראה את הקושי הנפשי המאוד רעוע שהוא נמצא בו. גם קיבלנו מידע מחטופים שחזרו על מצב בנפשי מאוד לא טוב שהוא נמצא בו. מאוד מאוד מודאגים. כשחזרו חטופים בפעימות האחרות, הקודמות, אתם רציתם לשמוע מהם, או שהעדפתם כמה שפחות? לא, ברור, אנחנו מחפשים כל שבב מידע. אני באופן אישי פותח כל משהו שמגיע בטלגרם, כל פיסת חדשות, כל דבר שרק אפשר להיעזר בה, אנחנו עושים את זה, מדברים עם כל מי שאפשר, אנחנו מחפשים את זה, אנחנו צמאים לזה מאוד. אתה יודע, דיברתי לאחרונה עם עוד הורים לחטופים, ומדברים שם על כך שיש הרבה רגעי ייאוש, ומדי פעם גם שבבי תקווה. אתה גם מרגיש ככה? אני לא נכנס לייאוש. אני לא מרשה לעצמי, לא מרשה לזה לחדור אליי, כי קשה מאוד לקום מהרגעים האלה. אני נשאר עם תקווה מאוד מאוד גדולה. אני מבחינתי יש אור כתום מאוד מאוד חזק, שבורק לי בתוך הראש, בתוך הלב, שהם חיים, בריאים ושלמים, וזה מה שמניע אותי קדימה. אני לא מסתכל על הדברים השליליים פה. יוסי, איך זה? תאר לנו רגע את הימים שלכם. אנחנו עוד מעט 3 חודשים מאז השבעה באוקטובר. איך מתנהל היום-יום שלכם? אתה קם בבוקר, אתה ניגש ישר לאירוע הזה, אוסף ידיעות, מנסה לדבר עם פוליטיקאים, עם נבחרי ציבור. איך אתה בעצם מנהל את היום-יום שלך מאז? אתה, המשפחה? עכשיו את רואה אותי בזום מהמשרד. זו הפעם הראשונה שנכנס למשרד מהשביעי לעשירי. לא הייתי פה במשרד בכלל. אנחנו מהבוקר עד הלילה סביב הסיפור הזה. בין אם זה רעיונות לתקשורת הישראלית והעולמית בעיקר, כי שם אני חושב שחשוב מאוד לשמור על הסיפור בחיים. בין אם זה עם שיחות עם דיפלומטים, עם אנשי מודיעין, עם משפחות חטופים, עם המטה. כל דבר שרק אפשר, עבודה במדיה החברתית, אנחנו חיים ונושמים את הסיפור הזה של משפחת ביבס מהבוקר עד הלילה. אני לא מתעסק בשום דבר אחר חוץ מזה. אני יודע שגם הרבה מהמשפחה זה מה שאנחנו עושים. יש לנו מטרה אחת, וזה להחזיר את הילדים האלה הביתה, וגם כמובן את שירי וירדן, לעשות הכל שהם יחזרו לפה אתמול. ברור. אמרת קודם שאתה גם מתראיין הרבה לתקשורת הזרה, כי בעיניך צריך להפעיל שם הרבה משקל. למה? למה אתה חושב שצריך דווקא בתקשורת הזרה להפעיל לחץ? כולם רואים את התמונות שיוצאות מעזה, וכולם יודעים שהיכולת של ההסברתית שלנו, של כמדינה, היא תמיד הייתה לוקה בחסר, אני אומר את זה בלשון המעטה. כן. אנחנו יודעים איך העולם תופס אותנו, אנחנו יודעים כמה העולם מאשים אותנו בכל דבר, אנחנו יודעים כמה העולם, גם אנחנו כישראלים כבר עוברים הלאה בדברים מסוימים. אנשים, אם תחיל למסעדות, אז את רואה שהמסעדות מתמלאות, ואנשים כבר מתחילים לעסוק בשגרת חיים שלהם, שזה בסדר, אני לא חושב שאנשים צריכים לחיות באבל הנצח. אבל הדברים האלה נשכחים, ואנשים עוברים הלאה. אנחנו צריכים לשמור את הסיפור הזה חי כל הזמן. אנחנו צריכים להסביר לעולם כל הזמן מה אנחנו עוברים פה. אני מוצא את עצמי באופן אישי משגרר את מדינת ישראל, מסביב לשעון. אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב. אני חושב שאין ברירה אחרת. וזה מה שאנחנו עושים. יוסי, מעניין אותי לדעת, אתמול כשמדינת ישראל התבשרה על אותו חיסול בלבנון, היו הרבה ששמחו. איפה זה שם אתכם? באיזה מצב אתם ראיתם את זה? אני יכול לענות באישי שלי, לא עונה כמשפחה, כי כל אחד אולי רואה זה בדעה אחרת. אני חושב שצריך להוריד את חמאס על הברכיים ולגרום להם להתחנן שנפסיק. זו דרך היחידה להחזיר את כל החטופים בלי יוצא מן הכלל, זה 133 או 135, כולל הגופות של הדר גולדין ושאול, אורון שאול וכולם, צריכים להחזיר אותם הביתה. והדרך היחידה שזה יקרה כנראה,
במהרה זה רק אם הם ירדו על הברכיים ויתחננו שנפסיק. אני לא רואה שום סנאריו אחר שזה קורה. יוסי, יש משהו שחשוב לך שנדע? שחשוב לך שהציבור יעשה, שיעזור, מעבר ללהשאיר את ה... את ה... את החטופים בכותרות, שאתם משהו שעושים, ו... ו... ואנחנו כל הזמן מתפללים לחזרתם. יש עוד משהו שיכול לעזור לכם? לנו אין כל כך מה לעזור, כי חוץ מהתפילות וחוץ מהכישורים שמישהו יודע לקשר אותנו עם אנשים שיודעים לקבל החלטות בעולם, אז אנחנו נשמח. אבל מה שחשוב לי להגיד כל הזמן, אני רואה מה שהוביל אותנו לשביעי לעשירי, חלק מהדברים שהוביל אותנו לשביעי לעשירי, זה היה קרע נורא נורא גדול שהיה בעם הזה, שאפשר את הדבר, לדבר הזה לקרות. והיה תקופה אחר כך שהעם התאחד ונעמד על שתי רגליים אחוריות ותרמו ועשו ונתנו עצמם הכל. ואני רואה לצערי, אני רואה בטלגרם, אני רואה בתקשורת, אני רואה במקומות אחרים שאנחנו חוזרים ליום שלפני. אני מזכיר לכולם שאנחנו עם אחד. אנחנו מחזקים היום ואנחנו מצליחים לעשות את מה שאנחנו עושים היום כי אנחנו עם אחד. אנחנו חזקים רק כשאנחנו אגרוף. אסור לנו להכניס את הפוליטיקה הזאת בינינו. אסור לנו להכניס את השסע הזה בינינו. אנחנו יכולים להתווכח, אנחנו יכולים לא להסכים, אבל אנחנו חייבים להישאר מאוחדים לנצח. מה שקרה לנו בשביעי לעשירי, אסור שיקרה עוד פעם בשום צורה שלי. אנחנו חייבים לזכור את זה כל הזמן. אין הבדל בין ימין ושמאל, אין הבדל בין חילוני לדתי, כל מדינת ישראל, בין אם זה באופן ישיר ובין אם זה באופן עקיף, חטפה, בשביל העשירי חוטפת מחיילים שנהרגים לצערי הרב על בסיס יומי. אנחנו חייבים להישאר מאוחדים לנצח. אין שום סנריו אחר שאנחנו חוזרים ליום שלפני. בהחלט. תודה על הדברים האלה, יוסי. בן דודה של שירי ביבס, אנחנו מתפללים שירדן, שירי, כפיר ואריאל יחזרו במהרה, הם ושאר החטופים. תודה רבה לך. תודה רבה לכם.